שלום לכם. היום נדבר על חג הפסח. חג הפסח, אנחנו נקרא לזה חג האמונה. מה זה אנחנו? כך נראה מתוך הדברים שאנחנו למדים על החג הזה. אנחנו מתרשמים שמדובר מבחינת המסורת היהודית, הייתי אפילו מעז לומר ראש השנה לאמונה. הפייטן בתפילות שלנו בחג הפסח אומר, בראש כל מועדיך נשאת פסח. בראש כל המועדים חג הפסח. חג הפסח בחודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה. מפרשים מסבירים, מדובר בחודש, חודש ניסן, חג הפסח שנמצא בחודש ניסן, ראש וראשון לשנה, ראש וראשון להתחדשויות של השנה. ובכותרת, האמונה. האמונה גם כשמסתכלים במערכת של תורה ומצוות, תרי"ג המצוות, כשמנסים לרכז את כל המצוות המעשיות סביב ציווי אחד גדול, שהציווי הזה מכיל בתוכו את כל שאר הציוויים, זה אמונה. עם אמונה אנחנו מתחילים, עם אמונה אנחנו ממשיכים, ועם אמונה אנחנו מסיימים. למעשה, כל ציווי וציווי מתחבר לעניין של האמונה באלוקים, האמונה בתורתו, האמונה במצוותיו. והחג הזה, חג הפסח, מקבל את הריכוז הגבוה ביותר של מצוות האמונה של עם ישראל בבורא עולם, בקדוש ברוך הוא. פרעה, השחקן הראשי בחג הזה, הוא מוגדר כאחד שהחזיק את הקליפה של הכפירה, של האנטי האמונה, של התאיזם. התורה מזכירה את זה פעמיים, את אותו פרעה, בהקשר לעניין הזה של הכפירה, של החוסר אמונה. פעם אחת התורה מזכירה אותו כאומר את המשפט הבא, מי השם אשר אשמע בקולו? או פעם נוספת, לא ידעתי את השם. זאת אומרת, הנקודה שהוא ממקד את עצמו, זה באלוקות עצמה. כפי שאמרנו, מי השם אשר אשמע בקולו, או לא ידעתי את השם. ההסבר לכל עשרת המכות, דם, צפרדע, כינים, שזה מקבל משמעות מאוד חזקה בחג הפסח ובכלל בהיסטוריה של עם ישראל, מה שעומד מאחורי עשרת המכות זה בעצם תשובה לפרעה שאמר מי השם אשר אשמע בקולו, או פרעה שאמר לא ידעתי את השם. אז אתה תדע, אתה תדע דרך מכת דם וצפרדע וכינים וערוב ודבר וכולי וכולי. לא רק אתה תדע, כל העמים ידעו. לא רק ידעו אז, ידעו לדורי דורות, עד עצם היום הזה. ההישענות שלנו, באמונתנו בקדוש ברוך הוא, כוחו של השם, שליטתו של השם, שזו מהווה בעצם הסיבה להתחבר לאלוקים. גולת הכותרת, חלון הראווה הייתי אומר, עשרת המכות שאלוקים הפליא במצרים. אולי אחד השאלות הבולטות שאנחנו שואלים את עצמנו, ואני מאמין שגם אתם שואלים את עצמכם, עם ישראל משועבד לפרעה במצרים 210 שנה. אמורים היו להיות משועבדים 400, אבל פרעה עם עבודתו הקשה בפרך שהעביד את היהודים, הצליח לקצר להם את הזמן ל-210. הורידו להם שליש מה שנקרא. הגיע זמן גאולתם. איננו עוסקים בשיעור הזה לכל סיבת השיעבוד והגלות הקשה הזו, שזה נושא בפני עצמו. אבל בואו נגיע למסקנה שהשיבוד הזה היה הכרחי, וגלות עם ישראל במצרים הייתה הכרחית. בזה אנחנו לא מתערבים. אבל הגיע זמן גאולתם. אחרי 210 שנה, או אחרי 400 שנה לפי החשבון האורגינל, הגיע רגע שאלוקים קורא למשה ואומר, לך אל פרעה ותאמר לו
שלח את עמי. לך תבשר לעם ישראל שהגיע הזמן גאולתם. פקד השם אותם, כלשון המקרא. אחת השאלות שבולטות כאן, אז למה העריכות הזו? מאותו רגע שהגיע הזמן גאולתם, למה זה לא יכול לקרות בחמש דקות, או ביום, או ביומיים? היפלא מהשם דבר? הרי בסופו של דבר רואים במכת בכורות שהכל הלך בחיפזון ובמהירות. עד כדי כך שעיקר המצווה של חג הפסח, אכילת מצה, זה זכר לזה שעם ישראל ניגל במהירות בחיפזון עד שלא הספיק בצקם להחמיץ. ועל זה אנחנו מדי שנה בשנה נזרים מאכילת חמץ, ומצד שני מקיימים את מצוות אכילת מצה לפחות בליל הסדר, שאז יש לנו את החיוב לאכול מצות. כל השבוע יש לנו איסור לאכול חמץ, אבל אין חיוב לאכול מצה. חיוב לאכול מצה זה בליל הסדר, כנאמר בערב תאכלו מצות. אז אם כן, בסופו של דבר הגאולה, היציאה של עם ישראל הייתה בחיפזון בחצות לילה, אז למה ההקדמה הגדולה הזו? הרי מאותו רגע שהקדוש ברוך הוא שלח את משה לפרו בשליחות ליציאת עם ישראל ממצרים, זה לקח שנה שלמה. יצאו בניסן, ובניסן שנה קודם לכן כבר התחיל התהליך, וזה נראה לפעמים כזה לא טוב, מין מאבק אמות בין פרו לאלוקים. האלוקים רוצה שעם ישראל יצא ממצרים, פרו משתכנע, והנה פתאום הכבדת הלב והוא לא רוצה להוציא, וכך מתנהל איתו מאבק של שנה שלמה, האלוקים מול פרו. פרו משאיר ואלוקים רוצה להוציא. נשמע לא טוב. הגיע זמן גאולתם, שיצאו מיד. מכה דם, צפרדע, כינים, והנה זה נראה שאחרי מכה דם פרו יכנע ויאמר צאו, די. אבל פרו לא נכנע, ואז אלוקים צריך לתת את מכת הצפרדע, וגם אז זה נראה לנו שכבר נכנע, ואז מגיע מכת כינים. ובמכת כינים, כמו שהמקרא אומר, כל החרטומים, כל יועצי פרו אמרו לו אצבע אלוהימי. אז נו, אז אתה מוציא אותם? אז אתה מבין שיש מישהו גדול שהחליט הפעם שהעם הזה יוצא ממצרים ואתה צריך לפחד ממנו? אתה צריך לעשות לו חשבון? אבל לא, פרו עומד בסירובו, והוא מנהל כביכול מאבק, מלחמה, בין הרצון האלוהי שעם ישראל יצא ממצרים לבין עקשנותו לא להוציא את עם ישראל ממצרים. ולפחות כך זה נראה, שבמשך שנה תמימה הוא מצליח, הוא עומד מול האלוקים עד שהוא נכנע במכת בכורות. אז למה? למה לא מיד? למה האריכות הזו? פסח, החג הזה, חג האמונה, אלוקים רצה להוכיח, להראות את כוחו, את ידו החזקה, את שליטתו בכל מכל כל, בשמיים ובארץ, אשר על פני הארץ ואשר על מתחת לארץ, אשר בשמיים ואשר ממעל השמיים. וזו הייתה הזדמנות להראות דרך עשרת המכות. בוודאי ובוודאי יכל בורא עולם להכניע את פרעה מיד, אבל הייתה כאן עוד מטרה נסתרת, הייתה כאן עוד מטרה בעקיפין, והמטרה הזו לא הייתה רק לשעה, לאותה תקופה. אותו פרעה שאמר לא ידעתי את השם, אותו פרעה שאמר מי השם אשר אשמע בקולו, זה פרעה, אבל זה כל אותם פרעונים שיזעקו למשך כל הדורות הבאים, כשיקום פרעה ודומה לו. וזה יכול להיות כל אחד ואחת שפתאום יש איזשהו ספקות, מתעורר אצלם שאלות, מי השם אשר אשמע בקולו? שבת, כשרות, טהרה, לימוד תורה, מזוזה בפתח הבית, תפילין,
מי השם אשר אשמע בקולו? תורה? על אותו השאלה שפרו שאל אז, ועל אותה שאלה שיכולה להתעורר במשך כל הדורות, אמר בורא עולם, אני אתן פעם אחת תשובה חד משמעית ומוחצת. יש השם? וצריך לשמוע בקולו. וזה הוא עשה באמצעות עשרת המכות. עשרת המכות זה בעצם הרע והוכיח את שליטתו של הכל בכל היקום, את בעלותו של בורא עולם בכל היקום. כאשר אלוקים שיבש את כל מערכות הטבע, את כל גרמי השמיים, שיבש וניווט ועשה אותם אחרת בצורות כאלו ואחרות, וזה בעצם הוכיח לשעה ולדורות מי הבעל הבית של העולם. מה קרה אחרי יציאת מצרים? לאחר יציאת מצרים, שבעה שבועות לאחר מכן, עם ישראל עומד במעמד הר סיני. הוא מקבל את התורה, עשרת הדיברות, ועוד ה-208 מצוות שמצטרפות לאחר מכן. עשרת הדיברות, מצוות, תעשה כך, תעשה כך, אל תעשה כך, אל תעשה כך. מי מצווה? האלוקים. מי הוא האלוקים? עשרת המכות. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה חושך, מכת בכורות. ולאחר מכן, קריאת ים סוף. זו ההזדמנות, הייתה להוכיח. והדברים האלה די בולטים ומודגשים בפסוקים שעוסקים בעשרת המכות. תשימו לב דבר מעניין. אנחנו בליל הסדר נוהגים לומר את דבריו של רבי יהודה. רבי יהודה היה אומר, היה נותן בהם סימנים. דצח הדש באחיו. אני זוכר שאפילו ילדים קטנים שואלים את השאלה הזו. מה רבי יהודה מחדש כאן? דם צפרדע קינים דצח. האות הראשונה של דם, האות הראשונה של צפרדע, והאות הראשונה של קינים, דצח, יפה מאוד. אחרי זה הדש, הרוב, דבר שכין, שוב פעם, האות הראשונה של הרוב, של דבר שכין, ואחרי זה באחיו, ברד, הרבה חושר בכורות. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. דצח, הדש, באחיו. יש כאן איזשהו חידוש? וכי כל אחד לא יכול לקחת את האות הראשונה של כל מכה ולחבר שלוש מכות ביחד? מה רצה בזה רבי יהודה? אלא כולם מסבירים שרבי יהודה נתן כאן סימן הרבה יותר גדול. החלוקה של המכות לשלושה חלקים. שאת החלק הראשון דצח, דם צפרדי הקינים, שהייתה להם מטרה מבחינת האמונה שאלוקים רוצה להנחיל לפרו, לעם ישראל אז, ולדורות, לנצח נצחים, עד עצם היום הזה. לאחר שאלוקים נתן את הביטוי לאמונה בדרגה הראשונה, נמוכה יותר, דרך הדצח, הוא עלה לדרגת האמונה הגבוהה יותר, באמצעות ההדש, הרוב דבר שכין. לאחר שגם זה מיצה את עצמו, בורא עולם עלה לדרגת האמונה המקסימלית הגבוהה, ואת זה הוא עשה באמצעות באחיו, ברד הרבה חושר בכורות. והדברים האלה מודגשים בפסוקים, שימו לב, בפרשיות שמות וערה בו, שלושת הפרשיות הראשונות של ספר שמות, ששם מתוארים עשרת המכות, לפני מכת דם, כתוב, ויאמר השם למשה, משה אומר לפרעה, בזאת תדע כי אני השם. בזאת תדע, אתה פרעה, בזאת תדע לנצח נצחים, כי אני השם. יש אלוקים, מציאותו של הקדוש ברוך הוא. יש אלוקים ואלוקים קיים. איך תדע? תדע, דעת. איך תבין, איך תדע כי אני השם? דרך מכת דם ודרך מכת צפרדע ודרך מכת קינים.
דצח. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, קבוצה ראשונה, דצח. דם צפרדי הקינים. אלה שלושת המכות שמטרתן למען תדע כי אני השם. לדעת שיש אלוקים. חכמי הקבלה גם מדברים על מכת דם צפרדע וקינים. דם זה היה ביאור. זאת אומרת זה מגיע מהתחתית. זה מתחיל מלמטה עד למעלה. שליטתו של האלוקים בעשרת המכות זה היה מכוון בצורה מסודרת ומדהימה. מהמקום מטה מטה עד המקום הגבוה למעלה למעלה, ואנחנו נראה את זה תכף בהמשך. דם זה בא מהיאור, זאת אומרת יכולתו ושליטתו של האלוקים לשבש את המערכות של המים של המתחת. צפרדע גם הגיע מהיאור, אבל יותר מהחלק העליון של היאור. לאחר שאנחנו הוכח תחתית היאור, הדברים שמתחת לארץ, אפשר לעלות למעלה על פני היאור. במכת קינים מהאפר שעל פני האדמה. זה כבר מהיבשה, אבל מתחתית היבשה. חכמי הקבלה גם מביאים שעשרת המכות התפרסו על משך שנה שלמה. הווה אומר כל מכה חודש. מזלות, אסטרולוגיה ששלטה אז, יש כאלה שמאמינים בזה עד עצם היום הזה, מערכת הכוכבים, גרמי השמיים, יכולתם להפוך אותם לפולחן, לאלוהות. כל מכה הייתה בחודש מסוים. היה שבוע התראה, שבוע מכה, אחרי זה המתנה. כל מכה הייתה מכוונת כנגד כביכול הכוכב, הכוח ששולט מבחינת גרמי השמיים על החודש הזה, והמכה זה היה בעצם הקונטרה, ההיפוך של השליטה של האלוקים נגד הכוכב ששולט באותו חודש. זאת אומרת שגם מבחינה רוחנית, מיסטית, גרמי השמיים, גם באמצעות עשרת המכות הייתה הוכחה מוחלטת על יכולת העל של האלוקים על הכוחות האלה שנקראים גרמי השמיים. וזו דרך אגב ההשקפה הנכונה. דיברנו על זה בהרצאה שתחת הכותרת אסטרולוגיה ויהדות. זה לא שאנחנו שוללים איזשהו כוח מסוים ויכולת מסוימת בגרמי השמיים, בכוכבים, במזלות. אבל אנחנו יודעים מתוך אמונה שעל כל המערכת הזו יש את כוח עליון, את הכוח האלוקי ששולט בהם. והוא תכנת אותם עם יכולות מסוימים. ייתכן מאוד שהיכולות שיש לגרמי השמיים, למערכת כוכבים ולמזלות, זה מעבר לפריטים אחרים בבריאה. אחרי זה אנחנו עוברים למכות האמצעיות, הדש, הרוב, דבר, שכין. כאן אם תשימו לב במקרא, לפני מכת הרוב, יש תוספת. ויאמר משה, המכות האלה, בשם האלוקים, זה למען תדע כי אני השם, בקרב הארץ. בדצח, דם צפרדע הקינים, הייתה הוכחה למען תדע כי אני השם. כשאנחנו מגיעים למכות האמצעיות, מיצנו את האמונה ואת ההוכחה במציאות האלוקים, עכשיו אפשר לעלות בעוד דרגה. אפשר כבר לראות את האלוקות ולהתחבר לאמונה בקרב הארץ. בקרב הארץ זאת אומרת זה כבר מה שאנחנו קוראים לזה ביום יום, השגחה פרטית. האלוקים לא רק נמצא בשמיים, הוא לא רק מצוי מלמעלה, אלא למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. הוא שם ופה. הוא שולט גם כאן וגם שם. מה שאנחנו קוראים לזה האמונה בהשגחה פרטית. דוד המלך דרך אגב מזכיר את זה בספר התהילים, אנחנו אומרים את זה בתפילת ההלל, בימי חודש וחג, גם עכשיו בחג הפסח, אנחנו אומרים את זה מדי יום ביומו, אמרנו את זה, אנחנו אומרים את זה בליל הסדר. דוד המלך אומר בפסוק, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו. מי כאדוני אלוהינו,
המקביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מסבירים, רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. גם שאר העמים מאמינים במציאותו של השם, למען תדע כי אני השם, אבל על השמיים כבודו. הם אומרים אלוקים קיים, אבל על השמיים כבודו. מי כהשם אלוקינו של עם ישראל? המשפילי לראות בשמיים ובארץ. וזה הלמען תדע כי אני השם בקרב הארץ. שיהודי מאמין שאלוקים משגיח ומסובב כל הסיבות, גם בשמיים וגם בארץ. ואת זה היה באמצעות המכות האמצעיות. הרוב דבר שכין. הם, המטרה שלהם היה לחזק ולבסס את אמונתו של אלוקים בהשגחה פרטית. דרך אגב, הרוב זה היה בעלי חיים שמתערבבים. זאת אומרת, יש חלוקה. בעלי חיים חיים במדבריות, בג'ונגלים, ובני אדם חיים איפה שחיים בני אדם. הרוב גרם לערבוביה, לבלבול. בעלי החיים באו למקומות של בני אדם, וכך הם הזיקו וטרפו וכו' וכו'. זה מראה, לאחר שהיה לנו את היאור, על פני היאור, את הכינים באדמה, יש לנו את הבעלי חיים, את הרוב. דבר זה המגפה ששלטה בבעלי חיים, ואחר כך יש לנו את מכת שכין. מכת שכין זה כבר הגיע ממקום של השמיים, אבל השמיים ברובד הנמוך יותר. משם הגיעה מכת שכין. לאחר מכן אנחנו מגיעים לקבוצה האחרונה, שזה באחיו, ברד הרבה חושר בכורות. ברד זה כבר בחלק השמימי, אבל נמצא כבר עמוק יותר, רחוק יותר מאיתנו. הרבה גם גרם לאיזשהו חושך, שזה גם כן קשור לנושא של המאורות. חושך זה ממש המאורות, ובכורות זה שליטתו של האלוקים בנשמה, בחיים ובמוות של האדם. ושם כתוב במקרא, למען תדע כי אני השם, כי אין כמוני בכל הארץ. אז הנה יש לנו כאן כבר את שלושת הלשונות. את הלמען תדע כי אני השם, מציאותו של השם, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, השגחה פרטית, למען תדע כי אין כמוני בכל הארץ. זה כבר שליטתו המוחלטת של האלוקים בטבע ובמה שנקרא על טבעי, בנס, בהכל. וזה בעצם היה המטרה של עשרת המכות לאז ולדורות. שימו לב דבר מעניין. יציאת מצרים זה היה בליל הסדר, חג הפסח, החג שאנחנו חוגגים. אבל האמת היא שיהודי הוא עם הסיפור של יציאת מצרים מדי יום ביומו. זה לא משהו שקשור אך ורק לחג הפסח, לחג שבו עם ישראל יצא ממצרים. אנחנו מדי יום ביומו נמצאים סביב הנושא של יציאת מצרים. קריאת שמע. אדם קורא קריאת שמע בבוקר ובערב. בפרשה האחרונה של קריאת שמע, פרשת ויומר מה שנקרא, אנחנו אומרים, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. מזכירים יציאת מצרים בלילות, כך אומרת המשנה. אפילו בלילה, תפילת ערבית, מזכירים את יציאת מצרים. אדם קם בבוקר עם קריאת שמע, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בהמשך הוא מזכיר את יציאת מצרים. אדם הולך לישון, קריאת שמע, שוב פעם, מזכיר את יציאת מצרים. מגיע שבת קודש, עם ישראל במסורת, רוב רובו של עם ישראל מתחבר לסעודת השבת, קידוש. מה אנחנו אומרים בקידוש? זכר ליציאת מצרים. בחגים, בקידוש של החגים, תשימו לב, נוסח הקידוש, זכר ליציאת מצרים. לאו דווקא בפסח. כל יום, כל שבת וכל חג, גם בשבועות וגם בסוכות וגם בראש השנה. הכל סביב יציאת מצרים. נגיד משהו יותר מזה אפילו, עשרת הדיברות. עשי עם ישראל עם האלוקים, עם התורה. ספר שמות, פרשת יתרו. שני לוחות הברית.
איך עשרת הדיברות? איך אנחנו פותחים את עשרת הדיברות? אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוציתיך מארץ מצרים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי וכולי וכולי. אנוכי השם אלוקיך. למה אשר הוציתיך מארץ מצרים? יציאת מצרים זה היה פרט, פרט חשוב, בתוך ההיסטוריה של עם ישראל. אבל אם אלוקים בא ומתגלה ואומר, אני השם אלוקיך, היה צריך לומר, אשר בראתי שמיים וארץ. זה היה לפני יציאת מצרים. למה התייחסותי ליציאת מצרים? כי יציאת מצרים זה החלון הראווה. נכון שזה התחיל מבריאת העולם, אבל יציאת מצרים היא הוכיחה את בריאת העולם, שאלוקים ברא את העולם. יציאת מצרים זה בעצם האמצעי שנותן לנו את האמונה האמיתית והבסיסית שלנו, שיש אלוקים ויש בורא לעולם, ולכן אנחנו מחויבים להשתדל בקיום המצוות. מספרים שהיה פעם איזשהו רב שהיה מסתובב ממקום למקום, והיה לו בכל מקום איזושהי אכסניה ששם הוא היה מתאכסן. כשהוא הגיע לאחד המקומות שהוא היה רגיל להתאכסן, והנה הוא שם לב שהוא נכנס לתוך הבית, הוא שם לב שהבעל אכסניה שהוא היה רגיל במשך שנים להתאכסן אצלו, הוא לא מתנהג מבחינה יהודית, דתית הייתי אומר, כפי שהיה נוהג בשנים הקודמות. הוא שם לב שיש איזושהי קרירות אצלו. ולכן הוא פחד להתאכסן אצלו, אמר אני כבר לא יודע אם הוא מקפיד כמו שצריך על הבשר וחלב וכו' וכו'. ואז הוא עז ושאל אותו, תגיד לי, הרושם שנראה לי ממה שאני ככה נמצא כאן כמה שעות, שאתה כבר לא בעירת שמיים, בדת שהיית בשנים הקודמות. אני צודק? אז הוא אומר לו, כן, זיהית נכון. מה שנקרא, אני קצת התקררתי, עזבתי קצת, התנתקתי. שאל אותו למה? אמר, אני אגיד לך, כבוד הרב. שכן שלי, שהוא מה שנקרא במתרס השני לגמרי, הוא לא שומר שבת, לא שומר כיפור, לא שומר כשרות, תמיד היה ככה מקנית אותי. אני אדם שקיימתי, שמרתי. ואז באחד הפעמים הוא אומר לי, תראה, אתה מקפיד על בשר וחלב, אתה מקפיד לקנות בשר כשר, גלט, מאדרין, בדץ, בוא תראה דבר. אני עכשיו מחזיק בשר טרף. לא כשר בכלל, בשר שלא נשחט. מסוג בעל חיים שאסור לאכול אותו מבחינת היהדות. אני לוקח גבינה, ואני מחבר אותם יחד ואני אוכל. ותראה, לא קורה לי שום דבר. אז מה אתה בא ומספר לי את הסיפורים? ומול עיניי, הוא נגס בשר חזיר, שהיה עטוב בגבינה צהובה, והמשיך לחייך. ראיתי את זה, התקררתי. וככה לאט לאט עזבתי והתנתקתי. תוך כדי שהוא מסביר לרב למה, מה סיבת ההתקררות שלו, וזה שהוא התחיל לעכל, נכנסת ביתו של הבעל אכסניה, ומחבקת את אבא ואומרת, אבא, הנה קיבלתי את התעודה מהבית ספר, שמכתיר אותי כמצטיינת בנגינה, היא למדה פסנתר או אורגן, והיו תחרויות במשך כמה שנים, והיא זכתה במקום הראשון במצטיינת, אחת שיודעת לנגן הכי יפה וכו' וכו'. אומר האבא, הנה יש אצלנו רב, בואי תקשי לפסנתר ותנגני. תראי לרב כמה את יודעת יפה לנגן יצירות, פילהרמוני וכו' וכו'. אמרה לו, לא, אני לא רוצה כרגע לנגן. יש לי קונצרטים בעוד שבוע, בעוד שבועיים. הוא יבוא והוא יראה אותי שמה לנגן, ואז הוא בעצם ידע וישמע ויבין עד כמה אני מוזיקאית מצטיינת ומוצלחת. אבא ניסה לשכנע אותה, אבל הרב הצער אמר, היא צודקת. היא צודקת. עד היום היא הייתה צריכה להוכיח לכל אחד, על ידי שהייתה מנגנת בפסנתר, שאכן יודעת לנגן. היום היא לא צריכה להוכיח, יש לה תעודה. היא עשתה את כל הבחינות. היא מחזיקה היום תעודת הצטיינות שהפסנתרנית הטובה ביותר שיש כאן. ויש קונצרטים מפעם לפעם ששם היא מופיעה. לא כל אחד שישאל אותה ויאמר לה, תוכיחי לי
שאת יודעת לנגן, היא צריכה להתיישב ליד הפסנתר. אמר הרב לאותו בעל אכסניה, גם האלוקים לא צריך כל יום מחדש להוכיח את מציאותו, את השגחתו הפרטית, את יכולתו לשלוט בטבע ובעל טבע. קדוש ברוך הוא הוכיח הכל פעם אחת ביציאת מצרים, דרך עשרת המכות, הוא מחזיק תעודה. כל העולם, כל העמים, עם ישראל, ראו, שמעו והבינו. זה מלווה אותנו למשך כל ההיסטוריה. כן, יש מפעם לפעם ניסים, ולא מעט ניסים יש. אבל להוכיח, זאת ההוכחה. לכן אנחנו כל כך סביב יציאת מצרים. כי יציאת מצרים זה חלון הראווה שלנו. זה היסוד האמונה שלנו. ולכן חג הפסח הוא חג שמבטא כל כך הרבה אמונה. בחג הזה, דרך אגב, ההערות והסגולות והמעלות של החג זה באמת להתחזק באמונה. כמו שהקבלה אומרת, כל חג וחג מוריד את השפע, נותן לנו אפשרות להתחבר לשפע, לאורות שהיו בימים ההם ובזמן הזה. בימים האלו יש אפשרות לכל אחד ואחד להתחבר למקור של האמונה. ולהתחבר למקור של האמונה זה להתחבר בעצם למרכזי. זה לפיקוד הראשי. כשאתה מחובר לאמונה באמת, ולא רק אמונה בידיעת השם, כן, אני מאמין שיש אלוקים, זה אמונה בידיעתו של הקדוש ברוך הוא, זה האלף בית, מציאות השם. אחר כך אתה מחזק את עצמך באמונתך בקדוש ברוך הוא, בהשגחתו הפרטית על כל צעד ושעל. אין אדם זוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. ואחרי זה אתה עולה בדרגה של אמונה, בדרגה גבוהה יותר, של אמונה בקדוש ברוך הוא, בשליטתו בטבע, ולשנות את הטבע, וניסים, וכל מה שאדם צריך. יש גם כן את ההגדרה של אמונת המוח, שבן אדם מבין שיש את האלוקות, יש את האמונת הלב, בן אדם מרגיש, יש לו תחושות והרגשות שיש אלוקים בשמיים ובארץ, ויש את אמונת האיברים, שהאיברים של האדם חשים ועושים את רצונו מתוך האמונה. זה החג. אמונה זו המשכה. המילה אמונה, הפירוש שלה זה המשכה. כשאדם מאמין, הוא מושך שפע. יש שפע שקיים בעולם. השפע הזה נמצא כל הזמן. השפע הזה יורד משמיים בכל עת ובכל רגע. והאדם ביכולתו להתחבר לשפע, וחס ושלום ביכולתו להתנתק מהשפע. זה לא שאנחנו צריכים להוריד את השפע משמיים. השפע קיים. כל יום שאתם מתעוררים בבוקר, ואתם רואים את האור, ויום חדש, היום הזה, האור הזה הוריד איתו שפע משמיים. שפע לברכה, שפע לאושר, שפע למזל, שפע לפרנסה, שפע לבריאות. והשפע הזה נמצא וקיים בעולם. ואנחנו צריכים להתחבר לשפע הזה. ההתחברות שלנו של השפע הזה, זה עם האמונה. אתה מאמין במציאותו של השם. אתה מאמין בהשגחתו הפרטית. אתה מאמין שאין כמו בכל הארץ, ביכולתו לשדד מערכות הטבע ועל טבע. וזה מוביל אותך, זה מחבר אותך לשפע שקיים. אמונה זו המשכה. דרך האמונה אתה מושך. הלילה הזה, ליל הסדר, חג הפסח, הוא נקרא ליל שימורים. כך הוא נקרא, ליל שימורים, אנחנו קוראים ללילה הזה. כך זה במסורת היהודית, בהיסטוריה היהודית, ליל שימורים. שימורים מלשון שמירה. החג הזה הוא חג האמונה. חג האמונה, כשבן אדם מאמין הוא שמור. ליל שימורים. ליל הסדר, לילה גדול וקדוש. לילה מאוד מיוחד.
אולי אפשר לומר הלילה הקדוש ביותר שיש לעם ישראל במשך השנה, והיכולת של כל אחד מאיתנו להתחבר לאורות הגדולים, לשפע הגדול שהלילה הזה מוריד. אני ברשותכם רוצה לקרוא לכם קטע מספר הזוהר, בספר הזוהר שהוא מדבר על הלילה הזה, הליל הסדר. דברים מדהימים, וראוי שכל אחד ידע במה מדובר. תראו בתוך קריאת האגדה, ההתייחסות של האגדה, ארבעה בנים דיברה תורה, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. בלילה הזה, ליל האמונה, ליל השימורים, ליל יציאת מצרים, הלילה שזה זה הטאבו של עם ישראל בקשר שלו עם האלוקים, בידיעת האלוקים. כשאדם שואל את עצמו, כשאדם שואל אותך, כשאדם שואל אותך, אלוקים, מה, מו, מי? יציאת מצרים, עשרת המכות. זה דברים, דרך אגב, שגם כן מוכחים במשך כל ההיסטוריה. זה לא שאתה פותח את התורה ואתה מוצא שם את עשרת המכות ואתה צריך להאמין שהדברים היו. בבדיקה מדוקדקת לאורך כל ההיסטוריה, אין התכחשויות לדבר הזה. אפשר לשמוע את זה גם כן בכל סוגי שיעורים אחרים שיותר עוסקים בנקודה הזו לאורך כל ההיסטוריה, בשכתובים שגם של ההיסטוריה המצרית והקדומה בעניין הזה. לכן בעצם זה התעודה. אתה גר בבית, זה בית שלך, באים לערער את בעלותך על ביתך, באים לערער את בעלותך על המכונית שבה אתה נוסע. אתה מחייך, אתה ניגש לארון, מוציא טאבו, מה שנקרא מנהל מקרקעי ישראל, בבקשה, שמי, תעודת זהות, בעלותי על הבית משנת זה וזה, בעלותך למכונית. אתה מוציא את הרישיון רכב, שם, כתובת, תעודת זהות. בעלותו של האלוקים, האמונה, היסוד שלנו, יציאת מצרים, עשרת המכות. לכן בלילה הזה שבו היה יציאת מצרים, חג הפסח, ליל הסדר, אנחנו מתעסקים עם כולם, עם החכם ועם הרשע ועם התם ועם השינו יודע לשאול, לכל אחד בשפה שלו, בסגנון שלו, אבל יציאת מצרים מדברים לכולם. איזו הדגשה בתורה, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, לבן ולנכד, עד סוף כל הדורות, את אשר התעללתי במצרים וידעתם כי אני השם. החשיבות של המסורת הזו להעביר לילדים, הרי ליל הסדר זה חג של הילדים. הילד שואל, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות כך וכך? ואנחנו עונים לילדים, זה חג של הילדים, כי הילד הוא רך, הילד הוא עוד לא מבין, הילד הוא מוח שקולט, ואתה מסביר לו בלילה הזה ובמשך כל השנה את יסודות האמונה. עבדים היינו לפרעה במצרים ויוציאנו השם אלוקנו משם. דרך אגב, אם מדברים על חג הפסח וליל הסדר, ראוי לומר לכולם, הסעודה היא מאוד חשובה. יש מצווה של לשתות ארבע כוסות של יין לפי הסדר המסוים, יש מצווה של אכילת מצה, יש מצווה של אכילת מרור. הכל זה באמת להמחיש ולהראות, אוכלים מצה כדי להמחיש את הגאולה שנעשתה בחיפזון, אוכלים מרור לזכר וימררו את חייהם. וראוי מאוד באמת לקרוא את האגדה במתינות, כל המשפחה יחד. זו ההזדמנות באמת שראש המשפחה יושב בראש השולחן יחד עם כל המשפחה, עם ילדיו ועם נכדיו ועם בני משפחה אחרים, ומדברים ומספרים את עשרת המכות, את יציאת מצרים. וזה לא סתם איזשהו סיפור, אלא באותו זמן מחזקים את האמונה שלנו לשנה הבאה לנו לטובה, כי האמונה זה יסוד כל היסודות, וזה הלילה. לכן הדגשה, כל אמר בלספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. ואני אסיים עם הדברים של הזוהר הקדוש. בלילה הגדול הזה, ליל הסדר, ליל שימורים, אומר הזוהר, באותו זמן שעם ישראל מתכנס למטה בבתים
לדבר ולספר ביציאת מצרים, באותו זמן אלוקים מכנס את כל הפמליה של מעלה. כך אומר הזוהר הקדוש, באותו זמן הוא מכנס את כל באי שעתה, קניש קודשה בריחו, לכל פמליה דילי, ואמר להם, בואו ותשמעו את הסיפור שעם ישראל משבחים אותי. והזוהר מביא שכל פמליה של מעלה מתכנסים ומביטים בבתים שלנו כשאנחנו יושבים ומספרים ביציאת מצרים, ואין לאלוקים שמחה יותר גדולה בשעה שעם ישראל שמח באלוקים והאלוקים שמח בנו. כך דבריו של רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר. ואין לאלוקים שמחה גדולה יותר מזו בשעה שאנחנו יושבים מסובים בביתנו בחג הפסח ומספרים מנפלאותיו וגבורותיו. והזוהר אומר שזה כמו מלך שמתגאה בחיילים ובצבאות שלו, שזה מחזק אותו, מבסס אותו וכולי וכולי. אז נדע לנצל את החג הזה, את הלילה הקדוש הזה, ואנחנו נחזק את עצמנו באמונה, נחזק את המסורת שלנו בבתים, את הילדים ואת הנכדים שלנו. כל כך הרבה זקוקים באמת את הבסיס הזה, את האמונה הזו, את המסורת הזו, שאנחנו רוצים להנחיל לילדינו, לנכדינו, את הייחודיות הזו של עם ישראל, עם הקשר שלו לאלוקיו. זה החג, זו ההזדמנות. נברך את כולנו בחג פסח כשר ושמח, ונשתדל באמת להאיר את אור האמונה שלנו בעם ישראל, ונזכה לגאולה השלמה בזכות האמונה. חז"ל אומרים, נגאלו אבותינו במצרים, ובזכות האמונה עתידין להיגאל, אמן ואמן.